שתיים על אחד, ובזטה, כשהוא עושה סקוויר מולי, אני כבר כאן. שתיים על אחד, ואני כבר כאן. באותה משפחה. אני כאן, ואני חוזר אליו, ועוצר אותו עם היד. אוקיי? מוביל אותו, ועוצר אותו עם היד. עכשיו אני מיישר אותו, והופך אותו. חזק. אני הולך איתו הרבה. ועוד פעם. ואם אני רוצה להוסיף,